וירוס ה-HCV, או בשמו הפטיטיס C, הוא וירוס ממשפחת האפיטיטיס. כאשר אדם נדבק בווירוס, ב-85% מהמקרים הוא יפתח מחלה כרונית בכבד שמחייבת טיפול. מדובר במחלה שפוגעת בתפקוד הכבד ועלולה להוביל להשתלת כבד או לסרטן כבד. על חשיבות רופאי המשפחה כחלק מתהליך הריפוי של הפטיטיס C בסרטון הבא. וירוס ההפטיטיס C הוא וירוס מסוג וירוס RNA שכאשר נדבקים בו, הוא יכול לגרום למחלות כבד קשות ולהגיע לשחמת הכבד ולסרטן כבד. איך נדבקים בווירוס ההפתיטי-C? ההדבקה היא בדרך כלל דרך דם ומוצריו. במרבית החולים נדבקו כאשר קיבלו מנות דם מזוהמות, או כאשר השתמשו במחטים אשר היו מזוהמות. רוב החולים שיש לנו במחלה, אלו חולים שעלו מברית המועצות לשעבר וממזרח אירופה. כאשר אנחנו יודעים שבמדינות הללו לא השתמשו במחתים סטריליות וגם לא ידעו לאתר את אותה מחלה. ישנם חולים אחרים שהשתמשו במחתים שלא לצרכים רפואיים, או שעשו פירסינג, קעקועים או דברים נוספים שכאלו במקומות מזוהמים. ובכן, מה תפקידו של רופא המשפחה באבחון c הבעיה הגדולה היא שהמחלה היא ללא סימפטומים. כך שרוב הגדול של החולים לא יודע כלל שהוא חולה, ולכן על האנשים ששייכים לקבוצות הסיכון, מומלץ לגשת לרופא המשפחה ולבקש בדיקה, בדיקה פשוטה, בדיקת דם פשוטה לנוגדנים להפטיטיס C. במידה והבדיקה חיובית, רופא המשפחה ממשיך הלאה בבירור המעבדתי, ולמעשה ממשיך את הבירור לכיוון הווירוס עצמו. האם הנוגדנים החיוביים מצביעים על כך? שיש עדיין וירוס בדם. אנחנו יודעים שכאשר חולה נחשף לווירוס הזה, 85% סיכוי שהוא יישא אותו באופן כרוני, באופן קבוע, בדמו, בגופו. ולכן, כאשר הנוגדנים חיוביים, יש, 80, ישנם 85% סיכויים, סיכוי שיהיה RNA, שיהיה וירוס בדם של החולה. במידה ובדיקת ה-RNA, בדם חיובית, החולה מוגדר כחולה כרוני בהפטיטיס C והוא זקוק לטיפול. מדוע יש לטפל בהפטיטיס C? משום שהווירוס מקלקל ופוגע בכבד, גורם לדלקת כרונית בכבד, גורם לשחם את הכבד, שהיא מחלה קשה ביותר, וגורם לסרטן הכבד. לאחרונה, בשנתיים האחרונות, נכנסו לסל התרופות תרופות חשובות מאוד, תרופות אנטי-ויראליות, חזקות בצורה בלתי רגילה, שנותנות לנו כמעט 100% ריפוי. התרופות הן בצורה של כדורים, לא זריקות כפי שהיה קודם לכן. החולה נוטל בדרך כלל כדור, שניים, שלושה, ארבעה כדורים ביום ולא יותר, ולמשך כשלושה חודשים בממוצע. כאשר הסיכוי להבראה, כפי שציינתי קודם, הוא עומד על כ-98%. שזה פרקטית 100% הבראה. ואני חוזר ואומר, רופא המשפחה, בתור הרופא שמכיר את החולה, בתור הרופא שיכול לאתר את קבוצות הסיכון, הוא איש המפתח באבחון הראשוני. אתם צריכים לגשת לרופא המשפחה, לבקש בדיקה לנוגדנים להפטיטיס C, ומפה להמשיך הלאה.